בוקר טוב רבותיי, אנחנו עדיין בסימן הראשון בהלכות הנהגת אדם בבוקר בשולחן ערוך, ולא זאת אלא עדיין בסעיף הראשון. עדיין רוצים להתבונן במילים הראשונות שהובאו בשולחן ערוך. ואם תשאלו למה אני מעריך כל כך בה, הרי יש כל כך הרבה עדיין הלכות, ייקח שנים, שנים רבות, עד שאפשר יהיה לסיים את השולחן ערוך, בהתבוננות אפילו הקלה שלנו. אבל אני אומר שבמילים הראשונות רק אני מרשה לעצמי לתאר ולהתבונן קצת יותר ויותר, כי ההתחלה מאוד חשובה. ובפרט שזה מדרבן את האדם לחשוב יותר ולהתבונן, וככה הוא הולך לדרכו בהלכה. הרי שלא נשכח למה נקראת הלכה. מלשון הליכה, כמו שכתוב, תנא דבאליהו, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, שנאמר, הליכות עולם לא. אל תקרא, דרשו חז"ל, אל תקרא הליכות, אלא הלכות. אז למה נקראות ההלכות בלשון זה הליכות? כי בהלכה היהודי מוביל את עצמו במשך כל החיים. יהודי בלא הלכה הוא לא יהודי. וההלכה מלמדת אותנו כיצד לחיות יום יום, רגע רגע, ממש. הן מצד איך להתנהג בגוף שלנו, ואיך להתנהג בנפש שלנו ובמחשבות שלנו. הכל מודרך, ברוך השם, על ידי חז"ל והשולחן ערוך וכו'. לכן אני מרשה לעצמי להתבונן קצת יותר במילים הראשונות שהובאו בסעיף הראשון של שולחן ערוך, וכמובן אחר כך אנחנו נעסוק בכל הלכה בצורה הקצרה והברורה שאפשר לנו להביא. אז עכשיו למדנו אתמול שאדם צריך גם כן לדעת לפני מי הוא שוכב. דע לפני מי אתה שוכב. והסברנו, כל מה שהסברנו, שאדם צריך להיזהר גם כן לפני שהולך לישון, שיזכור שאתה הולך עכשיו לישון והנשמה שלך עומדת לפגוש את הקדוש ברוך הוא. אז כאן מדריכים אותנו שאפילו לשינה אדם צריך לדעת להיות ער להתחייבויות שלו. דבר נפלא זה, כשאדם לומד שכל דרכיו מתוכננות ומסודרות היטב על פי מה שהנחונו אבותינו. אני חושב שזה מה שנקרא התרבות הנכונה, שלא כפי מה שחושבים העולם. העולם חושבים, תלמד להיות עצמאי, תלמד להיות חופשי. אין עצמאי ואין חופשי אלא במצוות. אדם שלא הולך לפי הלכה ולפי המצוות, זה העבד האמיתי. החילוני שלא מקיים תורה ומצוות, הוא חושב שהוא חופשי. בשביל זה הם נקראים בלשון המודרני החופשים. והם לא מבינים שזה העבדות הכי גדולה, כשאדם עבד ליצרים שלו. אבל כשאדם שומר תורה ומצוות, הוא לומד איך להתגבר על היצרים שלו. זה מלכות, זה נקרא עצמאות. כשאדם שולט, לומד לשלוט על עצמו, על רמח איבריו ושסה גידיו, וגם על מחשבותיו עוד יותר. אם אדם יתבונן רק בזה, זה כל כך, הוא יתקדם המון בחיים שלו כאדם. ואם אדם בוחר לו לחיות חיים חופשיים בלי שום הדרכה, אז למעשה הוא נרתם רק לגופו והוא כלום, הוא לא אדם. כמו שחז"ל אומרים, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. וזה ההבנה בזה. בשולחן ערוך כתב, שיוויתי השם לנגדי תמיד, כך כותב הרמ"א, ועל כל פנים לא יאחר זמן התפילה שהציבור מתפללים, שאנחנו כבר דנו בזה, וכתוב שם בהגה, שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים. זאת אומרת, אדם, פשטות העניין הוא שאדם צריך כל הזמן לחשוב
על אלוקים. שיוויתי השם לנגדי תמיד, ששם השם יהיה לנגד עיניו תמיד. אמנם השאלה נשאלת מיד, איך אפשר לעמוד בזה? וכי אדם, עד כדי כך כל רגע, אין לו שום דבר אחר, רק לחשוב על השם. התשובה היא זאת, ולכן הוא הביא את זה בהתחלה. זה לא שאדם חייב רק לחשוב רק על י' כ' ו' כ', על שם השם, זה לא העניין. אלא כשהוא לומד איך להדריך את עצמו, אפילו נגיד בביזנס, הולך לעשות את העסקים שלו, ואז הוא יהיה עסוק עם בני אדם. זה ברור, הוא יהיה עסוק עם בני אדם, ואז קשה מאוד להגיד לו באותו רגע שאתה חושב על ביזנס, אתה צריך לחשוב רק על אלוקים. מבחינה מסוימת ודאי, שככה, מה פירוש? שהוא עושה את העסק שלו באמונה ובהגינות, מבלי לשקר, מבלי להישבע על השב, מבלי לומר דברים קשים, מבלי לומר לשון הרע על חברו שיש לו אותו עסק, מבלי לנסות לרמות ולגנוב, וכל הדברים האלה. אם אדם שם לנגד עיניו כל ההתחייבויות האלה, זה נחשב שהוא חושב על אלוקים כל הזמן. ובזה הוא מקיים שיוויתי השם לנגדי תמיד. מלבד העובדה שכאשר ודאי אדם מתפלל או אדם עושה מצווה, ודאי צריך לחשוב שזה לשם השם. אפילו אתה שם תפילין. כל כך הרבה אנשים שמים תפילין, שזה המצווה הכי גדולה ביותר. ועדיין רחוק ממחשבותם, השיוויתי השם לנגדי תמיד. כמה זה חשוב שאם אדם רק קם לשים תפילין, שרק רגע אחד יחשוב שהוא עכשיו רוצה לקיים מצוות בוראו. אותו דבר כשהוא מקיים אפילו צדקה. נגיד, בא לך אני. אפילו שמצד הדין יש עניין שזה לא, בזה שאתה נותן לעני, זה גם יצאת ידי חובת המצווה של הצדקה. אפילו אם לא חשבת שאתה עושה את זה לשם מצווה. אבל מה יפסיד אדם אם הוא חושב, אותו רגע אני בא לקיים מצוות בוראי, לעזור לעני. וכולי. אתה בא לשם ציצית. אדם עוצר לרגע, אני בא לקיים מצוות בוראי, שציווה אותי לקיים מצוות ציצית. וככה בכל מצווה ומצווה, ועל ידי כך, אדם נכנס לבית שימוש. יוצא מבית שימוש, מיד הוא צריך לחשוב שהוא צריך לברך אשר יצר, ברכת אשר יצר. המון אנשים מברכים ברכת אשר יצר, אבל כמה מהם עוצרים לרגע לחשוב על המילים, ולהתבונן ביופי של המילים האלה. ברוך אתה השם אשר יצר את האדם בחוכמה, ובראו נקבים נקבים חלולי, ואתה מתאר בזה את החוכמה של הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא. בזה אתה מקיים מיד גם כן את המצווה שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה ברור. וכן, כמו כן, בכל עניין ועניין, ממש מהרגע שאדם מתעורר, הוא אומר, מודה אני לפניך, אותו רגע הוא גם מקיים את ההתחייבות הזאת של שיוויתי השם לנגדי תמיד. עד לרגע שהוא הולך לישון, ואז על זה גם כן רובץ עליו החובה, החוב הזה של שיוויתי השם לנגדי תמיד, אפילו דע לפני מי הוא שוכב. לכן השולחן ערוך כאן מביא, שיוויתי השם לנגדי תמיד הוא כלל גדול בתורה ובמצוות. שכל הצדיקים, מי שהולך לפי זה, וזה לא קשה. אל תחשבו, רבותינו טיפלו כבר בעניין הפסיכולוגי בזה, לרתום אותנו במחשבה. על ידי שגם כן הוסיפו כמה מצוות, ולא שהוסיפו, אלא שעשו סייג לתורה, אבל בזה שנתנו לנו למשל 100 ברכות בכל יום. לפחות, הרי חייב אדם לברך, הגמרא אומרת, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. לפחות. אדם יחשב, מה איך אני יכול לברך 100 ברכות? זה המון. למעשה זה לא הרבה. אם אדם רגיל לקיים תורה ומצוות, זה באופן אוטומטי, הוא מקיים 100 ברכות בכל יום. בכל יום, כמו שהגמרא דורשת, ואתה מה השם אלוהיך דורש מעמך? מה השם דורש מעמך? מה אל תקרא, מה אלא 100? ככה דרשו חז"ל. זאת אומרת, זה מה שהשם רוצה ממך. וכי תשאל שאלה, זה מה שהשם רוצה מאיתנו? ואלה הוא רוצה מאיתנו 613 מצוות, תרי"ג מצוות ופלוס מצוות דרבנן, ועוד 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 כמה מצוות שהן מצד ההתחייבות של האדם, שנקראים חובות הלבבות. אם כן, איך אתה אומר לי, זה כל מה שהוא רוצה, מה השם דורש מעמך, כי אם ליראה, מה זה אל תקרה, מה אלא 100, כלומר 100 ברכות? אלא הכוונה היא זאת. בזה שאתה מקיים את מה שאמרו רבותינו והשולחן ערוך,
אז אתה הולך ביום שלם של קיומי מצוות. כשאתה כל פעם אתה אומר ברכה, בא לשתות מים, אתה אומר, ברוך אתה השם שהכל נהיה בדבר. בפרט אם אתה עושה את זה בכוונה. גמרת לשתות ברצף אחד, כוס אחת, אתה צריך לברך בורא נפשות. נכנסת לבית שימוש, יצאת מבית שימוש, אתה מברך. כמובן בבית הכנסת כבר אתה מטפל ברוב המצוות. ברכת ברכת המזון, זה כבר ארבע ברכות. עשית את התפללת בעמידה, זה 19 ברכות. אפשר גם שגם בחזרה, זה עוד 19 ברכות. הברכות שלפני קריאת שמע, הברכות שאחרי קריאת שמע, זה 4 בבוקר, ב-3 בלילה. ועוד ועוד, כשאתה רואה, אתה פתאום רואה שעל ידי שקיימת רק את ההתחייבות הרגילה שלך בכל יום, אתה בוודאי מקיים את 100 ברכות. אז מה אנחנו רואים מכאן? שדרך המאה ברכות שציוו אותנו רבותינו לעשות, אתה דרך אגב מקיים את כל המצוות. וזה מה שהתכוונו, מה השם אלוקיך דורש מעמך. לא שהוא דורש ממך רק לומר 100 ברכות, אלא דרך המאה ברכות אתה מקיים את כל התורה כולה. וזה באופן רגיל, בלי להצטער ובלי שום דבר, אלא דרך חייו של האדם. כמה נפלא הוא אדם כשהוא יוצא את חובתו בדברים האלה. אז עכשיו, נכון, הערכתי קצת בהקדמה הזאת, אבל כפי שאמרתי, כל זה התחלה, והתחלה מאוד חשובה להמשך המוצלח. אז עכשיו, השאלה שאני עומד לשאול היא דבר שפשוט לענות לו. אני שואל, למה דווקא הרמה, רבי משה איסרלש בהגה של השולחן ערוך, למה פתח את דבריו של השולחן ערוך במילים האלה שיביתי השם לנגדי תמיד? כפי מה שהסברנו, ודאי זה מובן. גם מה שלמדנו אתמול, דע לפני מי אתה שוכב, זה מבוסס על מה שיותר ידוע, דע לפני מי אתה עומד. כי דע לפני מי אתה עומד, זה שיביתי השם לנגדי תמיד, זה פסוק בתהילים. אז לכן, מה ההבדל בין קימה לשכיבה? בוודאי שגם בקימה אתה צריך לחשוב על בורא עולם, וגם כן לפני השכיבה אתה צריך לחשוב על בורא עולם. השאלה היא, למה דווקא בשני הדברים האלה למדנו השיביתי השם לנגדי תמיד? כשאתה קם, הרי ככה הוא אומר, כשהוא קם צריך להגיד, צריך לחשוב שיביתי השם לנגדי תמיד. כשאתה הולך לישון, שיביתי השם לנגדי תמיד. אלה שני זמנים חשובים וצריך להבין למה. גם כן אפשר להבין את זה בתשובה הגיונית מאוד. אלה שני זמנים חשובים מאוד. הקימה, בשעה שאתה קם, ובשעה שאתה הולך לישון. כי הרי השיביתי השם לנגדי תמיד זה חובה של כל היום. אז למה דווקא בקימה כשאתה מתעורר, ולמה דווקא כשאתה הולך לישון? כי אלה שני זמנים שהם מועדים לשכחה. זה שני זמנים שקל מאוד לשכוח את השם. כשאדם מתעורר וכשאדם הולך לישון. כשאתה מתעורר, אתה עדיין רדום. אותו רגע תחשוב על השם, זה לא נראה רלוונטי. אני בקושי הוא כמו שיקור. נכון או לא? בא אומרים לך, דבר הראשון, מודה אני לפניך. ובזה אתה מקיים שיביתי השם לנגדי תמיד. לפני שאתה הולך לישון, בדרך כלל אנשים הולכים לישון כשעייפים מאוד. אז לפני שנרדם אתה אומר לו לחשוב על אלוקים. אדם פשוט לא יבין את זה. באותו זמן הוא עוד פעם כמו שיקור. זה נקרא אונס שינה. רק אתמול למדנו בגמרא במסכת ברכות שרבותינו הזהירו, כל העובר על דברי חכמים חייב מיטה, והגמרא שואלת למה דווקא כאן, למה בדין של קריאת שמע בלילה צריכים להגיד לנו כל העובר על דברי חכמים חייב מיטה? כמו שאתם זוכרים, הגמרא אומרת, מה ישנה דקתני החא, כל העובר על דברי חכמים חייב מיטה? ובדברים אחרים הרבה יותר קשים, במצוות אחרות של התורה, החז"ל לא אמרו דווקא חייב מיטה. אומרת הגמרא, משום אונס שינה. היא בעייתימה משום אונס שינה, והיא בעייתימה משום דבר אחר. אז זאת אומרת, השינה זה דבר שאונס את האדם. אז באותו רגע, כיוון שהשינה יש לה הטבע לאנוס את האדם, כלומר, כשבא לו אדם לישון, אז הוא נרדם. קשה לו מאוד להתחזק. באותו רגע אתה אומר לו,
שיביתי השם לנגדי תמיד, דע לפני מי אתה חושב, דע איך זה, אותו רגע הוא רדום, הוא שיקור. לכן באו חכמים ואמרו, תיזהר על קריאת שמע בלילה, וכל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, כי אנחנו יודעים שהשינה אונסת אותך. אז מה עשו בשביל לעזור לך להתגבר על השינה? מבהילים אותך. כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, מבהילים אותך, מפחידים אותך. כשאדם מפחד, הוא לא ישן. אתם יודעים את זה? שהפחד זה הדבר הטוב ביותר נגד השינה. שימו לב, אם אדם מפחד, בא לו שינה, קשה לו לישון. אפילו לא ישן שלושה ימים, אם יש לו איזה פחד מאיזה אריה שעומד להיכנס, או משהו כזה, או איזה גנב, או איזה ליסטים, אומרים לו, עומד להיכנס לך לבית, אותו רגע, אפילו מת משינה, הוא לא ירדם. אז לכן באו חזל והבהילו אותך, בשעה שהם יודעים שזה זמן מאוד קל להירדם, ואז השינה אונסת אותך. אז באו אז מכאן אנחנו מבינים שגם באותו רגע צריך לשמור על העניין של דע לפני מי אתה שוכב, כי זה זמן מסוכן שזה גורם שאדם ישכח את השם, בגלל שהוא באותו רגע יש לו חולשה בחושים שלו. החושים שלו חלשים כי הוא עומד עכשיו לישון. מובן? לכן מזרזים אותו בפתיחה של השולחן ערוך, גם בקימה שאדם תשוש. הרי לוקח כמה רגעים עד שאדם מתאושש מהשינה שלו, נכון או לא? לכן בא השולחן ערוך ואומר לך, התגבר קארי! אז זה ההתגברות הזאת, זה ג'ולט. אז לכן אדם, גם בשעה שהוא מתעורר וגם בשעה שהוא הולך לישון, חייב לזכור את השיביתי השם לנגדי תמיד. עכשיו, אנחנו נשאל את השאלה הבאה. איך מקיימים כראוי הדין הזה של שיביתי השם לנגדי תמיד? אמנם כבר הסברתי את זה, אבל עכשיו נאמר דינים מפורשים שכתוב בראשונים, איך מקיימים את המצווה הזאת. שיביתי השם, והאם הכוונה הוא שצריך לחשוב כל הזמן בעיניים סגורות על שם השם, י' כ' ו' כ', מה הפשט? מעניין את השאלה? אני פעם אחת, כתוב בספרי הקבלה שאם אדם יש לו כאבים עזים, אמנם היום אם יש לך כאבים אתה לוקח אדוויל, אבל יש לפעמים שאין לך שום תרופה והכאבים עזים, אז מה תעשה? אומרים המקובלים, תנסה לצייר בעיני שכלך את השם השם, שם השם, שם הוויה, יוד, כ, וו, כ. אם תצליח אותו רגע, ממש לצייר אותם בעיני שכלך. זה לא קל. כל אדם יחשוב שזה קל. תנסה, תראה, כל רגע שאתה מנסה לכתוב אותם בדמיון שלך, יש תמיד עוד אחת מהם שבורחת לך. אבל אם אתה מצליח, באותו רגע שאתה מצליח לראות בעיני שכלך, יוד, כ, וו, כ, הכאב ייעלם. עכשיו תגידו לי, מאיפה? אני ניסיתי את זה על עצמי פעם, וזה באמת מה שהיה. השאלה היא שקשה היה לשמור על זה כל הזמן בראש. אבל באותו רגע שהצלחתי לכתוב בשכלי, בדמיוני, את י' כ' ו' כ', הכאב נעלם. Believe it or not. יש לי סיפור גדול על זה, אבל אין לי כאן מקום לסיפורים. ודאי לא אישיים. סיפור עצום. אם כן, נשוב עכשיו, הלכה למעשה, איך מקיימים את הדין הזה של שיביתי השם לנגדי תמיד. אם תעיינו בביאור הלכה, שכתב כמובן החפץ חיים במשנה ברורה שלו, אז הוא הביא בשם ספר החינוך. ספר החינוך, אחד הראשונים, לא סתם, שכתב בהקדמתו, ובעוד כמה סימנים, על שש מצוות שחיובם תמידי כל הזמן, ובזה מקיימים שיביתי השם לנגדי תמיד. כשאתה מקיים את ששת המצוות האלה, אתה בזה מקיים שיביתי השם לנגדי תמיד. זה לא אומר שתשכחו מה שאמרתי מקודם, כי הפשט של שיביתי השם לנגדי תמיד זה בכל דרכיך במשך כל היום ואפילו בלילה אם אתה מתעורר. אבל זה כבר המושג הכללי של שיביתי השם לנגדי תמיד. אבל
ספר החינוך כותב שיש גם כן הלכה למעשה שש מצוות שבזה בפשטות אתה מקיים שביתי השם לנגדי תמיד. א', מצוות עשה של אנוכי השם אלוקיך, המצווה הראשונה בעשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, מה זה? שהשם אחד, ושהוא היה ויהיה לנצח, והוא המשגיח על הכל, והוא הוציאנו ממצרים, והוא נתן לנו את התורה. כל זה נכלל בדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך. אתה מקיים את זה במחשבה, אתה בזה קיימת, שיוויתי השם לנגדי תמיד. מצווה שנייה, כי הראשונה הייתה מצוות עשה, אנוכי השם אלוקיך, להאמין. המצווה השנייה היא, שלא תעשה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. זאת אומרת, שרק השם משגיח על הכל, שום כוח אחר לא משגיח. אתם זוכרים מה שדיברנו בעבר, שההבדל בין עם ישראל לשאר האומות. שאר האומות היו עובדי עבודה זרה, בכך שהיו מתבוננים בכל דבר שיש בבריאה, וחושבים שזה כוח אלוקי בפני עצמו. ובזמן שעם ישראל מתבונן בכל הכוחות שיש בעולם, ומייחד אותם רק לכוח אחד. הכוח של הקדוש ברוך הוא. אתם זוכרים שאמרתי לכם בעניין הבסמים, ומה שכתוב במסכת עבודה זרה, כל כך הרבה סוגים של עבודות זרות, ועלולים אנחנו לחשוב שהאומות העולם היו טיפשים. הם לא היו טיפשים, הם היו חכמים מאוד. חוכמה בגויים תאמין, אלא הם היו מתבוננים אפילו בבצע, רואים בצע, רואים אוי, זה כוח אלוקי, בצע זה עצום. אתה יכול לבנות את בצע, אתה יכול לעשות בצע? אז היו מסתכלים על הבצע כאלוה בפני עצמו ומשתחווים לה. אבל עם ישראל לא כזה, לוקח את הבצע, הוא מברך, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, ואוכל את הבצע. זה לא הבצע, זה הכוח מאחורי הבצע, שעשה את הבצע, שברא את הבצע, שברא את כל המנגנון שעושה את הבצע. זה בורא עולם. אז זה לכן, זה הכוונה במילים, בדברה השנייה של עשרת הדיברות, לא יהיה לך אלוקים אחרים, אלוהים אחרים על פניי. זאת אומרת, לא להאמין בשום כוח, אלא רק בכוח אחד יחידי, שהוא של הקדוש ברוך הוא. אין נברא אחד בעולם, אין מכל מי שנברא, הוא לא יכול להיות הכוח האלוקי. וזה אתם מבינים למי אני מתכוון, על אומות העולם, הנוצרים, שחושבים שיש לו בן. You know who? אותו האיש. חלילה לנו אפילו לתת שום כוח למי שנברא. ואפילו אם עושה ניסים ונפלאות דרך אגב. כמו שהתורה אומרת, כי יסיתך, יבוא לך הנביא ויעשה לך אות או מופת, אל תשמע לו ולא תובל, לא תובל לו ולא תשמע אליו. כי הכל השם עושה דרך, שהשטן עושה, על מנת לסמא את העיניים של בני אדם. בזה אם אתה יודע ואתה בהחלט במחשבה שלך יודע שאין שום נברא בעולם שיכול, שום נברא ושום בריאה שיכולה להיות כוח בעצמה, אלא רק על פי הכוח האלוקי הראשוני. ואז אתה מקיים שיוויתי השם לנגדי תמיד. דרך שלישית, מצוות עשה, כך כותב ספר החינוך, מצוות עשה ליחדו. איך אנחנו מייחדים את השם? בזה שאנחנו אומרים כל יום, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כשאנחנו אומרים את זה, בזה אנחנו גם מקיימים את המצווה, שיוויתי השם לנגדי תמיד. דלת, מצוות עשה לאוהבו, לאהוב את השם, שנאמר בתורה, בפרשת קדושים, ספר ויקרא, ואהבת את השם אלוק... סליחה, בספר דברים, שכתוב שמה, ואהבת את השם אלוקיך, שאנחנו קוראים בחלק הראשון של שמע, ואם אדם מקיים מצוות ואהבת אהבת השם, בזה אתה חושב עליו. הרי אם אתה חושב עליו כל הזמן, זה שיוויתי השם לנגדי תמיד, אין אהבה יותר גדולה מזאת. המבדיל אלף אלפי הבדלות, כשאדם מאוהב בפיאנסה שלו, הוא כל הזמן חושב עליה. אז מידת המחשבה מראה כמה הוא אוהב אותה. אז ככה זה, שיוויתי השם לנגדי תמיד, צריך להיות בלב שלנו שמורה על האהבה הגדולה שיש לנו על הקדוש ברוך הוא, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך. רבי אביגדור מילר עליו השלום תמיד היה אומר, מה אכפת לך מיד כשתקום בבוקר
תתעורר ותזרז עצמך להיות שמח ותגיד I love you השם, אני אוהב אותך. אנשים יחשבו אתה משוגע, בסדר, אבל אתה בינתיים מתקשר בעבותות האהבה עם הבורא יתברך. נפלא. שרק, אז לכן אומר ספר החינוך שעל ידי שאתה מקיים ואהבת את השם אלוקיך, אתה גם לומד את התורה שלו. ומגיעים לזה על ידי לימוד התורה. כי הרי אדם בלי לימוד התורה לא יכול להבין מה זה לאהוב את השם. איך אפשר לאהוב את השם? הרי בדרך כלל אדם אוהב מה שהוא רואה. אנחנו לא רואים את השם, איך אפשר? אז זאת אומרת, רק על ידי ההתבוננות במעשים של השם. כדי לדעת להתבונן צריך ללמוד תורה. בלי ללמוד תורה אדם לא יכול לדעת ללמוד איך להתבונן על דרכי השם. שרק על ידי ההתבוננות בה אתה מסתכל בבריאה של הקדוש ברוך הוא. אפילו אם אתה הולך רק לאיפה זה נמצא, בקליפורניה, the Grand Canyon, ואתה רואה, אוי, אוי, איזה בריאה. ומיד אתה אומר, ריבון העולמים, כמה נפלא אתה, כמה נהדר אתה, כמה עצום אתה, ומכניס את האהבה בלבך, בזה אתה מקיים הלכה למעשה, ואהבת את השם אלוקיך, ובאופן אוטומטי אתה גם מקיים שוויתי השם לנגדי תמיד. המצווה החמישית שאומר ספר החינוך כדי לקיים מצוות שוויתי השם לנגדי תמיד, שזה לא מצווה כתובה בתורה, זה נקרא בהרבה דרכים, בכל מצווה יש עניין של שוויתי השם לנגדי תמיד. בהרבה מצוות אתה יכול, אתה מקיים גם מצוות ואהבת את השם אלוקיך. אפילו אם רק, אפילו מצוות תפילין, אם אתה לובש את זה ומכוון היטב לעשות רצונו בזה, אתה גם מקיים מצוות ואהבת את השם אלוקיך. החפץ חיים מביא סדרה שלמה של מצוות שכלולות במצוות מסוימות. אז יש לנו עוד מצוות עשה. מצוות עשה ליראה את השם. ליראה אותו. שנאמר את השם אלוקיך תירא. שהוא, מה פירוש ליראה, ליראה את השם? איך יראים את השם? יראים את השם בזה שמפחדים לחטוא. שלא חוטאים. לא עושים עבירות. בא לך היצר הרע, אתה רוצה לעשות עבירה, אתה נזכר. אבל בורי עולם מסתכל. הוא מסתכל. זה נקרא להיות ירא את השם. יראת השם, זה לא סתם. קוראים לזה יראת שמיים. למה קוראים לזה יראת שמיים, מוישה? למה קוראים לזה יראת? תגיד יראת השם. אמנם קוראים יראת השם, אבל אתה יודע שהעולם קורא לזה יראת שמיים. למה יראת שמיים? אחד מהמפרשים מסביר שקוראים לזה יראת שמיים, שאנחנו צריכים ללמוד מהשמיים איך לירא את השם. איך? מה פירוש? ביום שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים, זה לא היה שמיים איך שאנחנו מכירים, זה היה רקיע. אז מה עשה השם בבריאה? היה כבר שמיים, היה כבר רקיע. אז מה גרם שהשמיים נראים לנו ככה? יפים, מסודרים, כחולים, מאוד נהדרים. השם נתן פקודה. ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים. בצעקה שצעק השם, בציווי שאמר, יהי רקיע. הרקיע, שזה השמיים, נבהל כל כך, ו-it's stretched out by itself. כלומר, ממש הזדרז, הזדרזות כזאת, ומאז עד היום זה אותו דבר, לא זז. באותה המידה, אנחנו חייבים לירא את השם. כי הרי אדם בדרך כלל ירא את השם, היום, מחר לא ירא, מחר ירא פחות, אבל צריכים להיות יראים את השם יום יום, הם לטוב, הם לרע. הרבה פעמים אנשים מאמינים בשם כשטוב להם, רע להם, הפסיקו להאמין. חס ושלום. לא משתנים בעבודת השם. בין טוב ובין רע, תמיד אוהבים את השם. תמיד מאמינים את בשם. קרה משהו קשה, מקבלים את הדין. יודעים איך לחיות עם דבר קשה. והדרבה, כשאדם לומד לאהוב את השם ולקבל על עצמו ייסורים, הייסורים הולכים. כמו שהגמרא אומרת, מי שלומד תורה, ייסורים בדלים ממנו. עוד פעם חזר על בטלים. בדלים, כלומר הולכים ממנו, היו צריכים לבוא אליו, אתה לא יושב ולומד תורה, אז היסורים אומרים בשביל מה להפריע לו, בוא נלך. בשביל זה כתוב חש במאב, חש בראשו יעסוק בתורה. למה אמרו חזל חש במאב יעסוק בתורה? איך זה כמו טיילנול? אלא התשובה היא
על ידי שאתה לומד תורה, הכאב ראש ילך ממך. כי היסורים בדלים ממנו. הבנתם למה כתוב יראת שמיים? כדי ש... כמו שהשמיים יראו את השם ופחדו ממנו כשאמר יהי רקיע בתוך המים, ככה גם אנחנו צריכים לקבל את הוראת השם כמו שפקודה שאי אפשר, שאין עליה שום עוררים. אשרינו אם נגיע לזה. וזה מה שדרוש כדי שאדם לא יחטא. Otherwise, בא לו חוטה, בא לו יצר הרע, הולך חוטה. אתה אומר לו למה חטאת, מה אני עשה, לא עמדתי ביצר הרע. אז אין לך יראת שמיים. אם היה יראת שמיים, היית עומד בפני היצר הרע. כמו שאמרנו, כשיש פחד, אתה לא ישן. לישון זה גם כן להיות חלש וליפול בידי היצר הרע. והמצווה האחרונה שמלמדת אותנו לקיים שיביתי השם לנגדי תמיד, כותב בעל ספר החינוך, זו מצוות לא תעשה שלא לתור אחרי מחשבת הלב וראיית עיניים. אלה שני דברים שאדם צריך נורא להיזהר בהם, המחשבה והעיניים. זה אומנם כתוב בשמע ישראל, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הרי שהלבב זה המחשבה והעיניים, זה מה שאתה רואה. האדם חייב לשמור ולדעת שלא מסתכלים בכל דבר, לא רואים כל דבר. יש דבר, אתה מוריד את העיניים, זה ככה זה, אין מה לעשות. הגמרא אומרת, עינה וליבה תרי סרסורי דעבירה. שני הסרסורים שמשמשים היטב את העבירה ואת היצר הרע, זה המחשבה והעיניים. כמו שחזל אומרים, עין רואה והלב חומד. אתה רק רואה משהו באופן אוטומטי. לפעמים אתה אומר, תן לי רק לראות, אני לא אעשה שום דבר, רק לראות. מה זה רק לראות? אתה תראה, אתה תתאווה לזה. וזה הבעיה. לכן, לא כדאי לראות כל דבר. כדאי קצת ללמוד לסגור את העיניים. אני מבין, זה ודאי קשה, ובפרט בדור הזה, להגיד דבר כזה לבני אדם, תיזהרו איך שהעיניים. יש ספרים שלמים שנכתבו ללמד אותנו איך לשמור על העיניים. זה חשוב מאוד, יש כמה סגולות גם כן, איך לשמור על העיניים, אבל אין כאן המקום להביא את זה. אבל אם אדם, חזל אומרים, מה ההבדל בין לבבכם לבין עיניכם, אחרי לבבכם, זה אפיקורסות, כי הכפירה מתחילה במחשבה, כידוע. אפילו עבודה זרה, עיקר עבודה זרה זה במחשבה. אבל העיניים זה זנות, כך חזל דורשים. העיניים זה זנות, כאדם מסתכל... אתה מסתכל תמונות לא יפות או משהו כזה, ואוטומטי הוא מגיע לזנות חס ושלום. לכן אדם צריך לקיים מצוות שיביתי השם לנגדי תמיד, על ידי שהוא מקיים ששת המצוות האלה, הוא יכול היטב לערוך את חייו ולהדריך את חייו בצורה הנבונה ביותר. מספיק להיום בזה.